אנחנו סקרנים לשמוע קצת על הטיפול עצמו. אז בדרך כלל אנחנו מדברים על פריצות דיסק בעמוד שדרה המותני. בערך 10% מהמטופלים זה בצווארי. בדרך כלל מטופלים שניסו הרבה טיפולים, ואז הם מגיעים אלינו. המכשיר מטפל גם כן בבלט, גם בבקע וגם בפריצת דיסק, וגם בשינויים ניווניים. ונוסיף יצירות גם ספינלית. אז בעצם המכשיר עושה דיקומפרסיה, שחרור הלחץ על העצבים, שנוצר בעקבות או בלט או פריצת דיסק. וזו סדרה של טיפולים, שוכבים על מיטה, יש מין ריצות שהמטופל מחובר, אם זה לצורך הדוגמה באגן, עם ריצות, עם המכשיר. המכשיר הוא ממוחשב, מה שמיוחד בו שאפשר למקד איזה מרווח בין חולייתי שנוצר בו הבלט או הפריצה או הבקע, ויש לזה פרוטוקול, תוכנית מסודרת. זה עושה בעצם הרחקה, כל פעם יש לנו דרגות משיכה מסוימות. הרחקה של מה? החוליות. חוליה מחוליה. נכון. מה שמיוחד שהוא עושה 13 משיכות בשנייה. זו תוכנית שצריך להקפיד באופן רציף ולהתמקד בה.